אהלן, אז בסרטון הזה אנחנו נראה איך עושים שחרור לילה ידני, במידה ושחרור לילה חשמלי לא עובד, ובסיום הסרטון אנחנו גם נעשה בדיקה של שחרור לילה, חשמלי וידני. אז זה המנוע שיש לנו, הוא מנוע מדגם חדש, ושחרור לילה ידני מתבצע בשלושה שלבים. השלב הראשון, אנחנו לוקחים את הידית ומרימים אותה כלפי מעלה. אנחנו מרימים אותה. השלב השני, אנחנו באים לצ'ופצ'יק הזה שנמצא פה, שאנחנו רואים שהוא יכול לזוז. אנחנו מרימים אותו למעלה, מחזיקים אותו, ואת הידית אנחנו עדיין משאירים פה ועוזבים. כשאני עוזב את הידית הזאת, היד כאן עדיין נשארת. אני עוזב את זה, והשחרור הלילה יתבצע. איך אני יודע אם שחרור הלילה יתבצע או לא? אני בא לכאן, ואני רואה את הצ'ופצ'יק הזה. הצ'ופצ'יק הזה עכשיו אנחנו רואים שהוא מקובע ולא יכול לזוז, והוא לא משמיע גם רעש. עכשיו מה אני עושה? אני עושה ביטול של השחרור לילה. ביטלתי את השחרור לילה, ועכשיו הצ'ופצ'יק הזה, אנחנו רואים שהוא יכול לזוז. אם הוא זז, אז אין לנו שחרור לילה. אם הוא בשחרור לילה, הוא תפוס כלפי מעלה ולא יכול לזוז. את הבדיקה הזאת של שחרור לילה, אנחנו יכולים לבצע גם לשחרור לילה הידני שעשינו כרגע, וגם לשחרור הלילה החשמלי. אם אנחנו רוצים לדעת אם שחרור הלילה החשמלי עבד, אנחנו בודקים את הצ'ופצ'יק. לא את הידית, אלא את הצ'ופצ'יק. תודה.